שלום בנות, היום נראה לכם מתכון להכנת תפוח מקורמל. כן, אז אנחנו בחרנו תפוח ירוק, כי זה אהוב עלינו. חיטה עם חמיץ מוצנץ. מה שבעצם צריך להדליק את הגז, כמו שאנחנו עושים, רואים. לקחת את התקין ולחתוך אותו לפרוסות. להדליק את הגז תוך כדי, ותוך כדי גם נסביר לכם את ה... לחתוך את זה בעצם לפרוסות, אפשר גם לקוביות, איך שבא לכם זה כבר משנה. פרוסות זה הכי טעים. זה הכי נורמלי. תפוח, טעים. גם מתכון יחסית בריא. תפוח בדבש. שטפי. בעצם אם נופל לכם תפוח, אז תשתפו. זה לא, זה פשוט מחליק, אבל תשטפו את זה כי זה היה גם פחות מ5 שניות על הרצפה. יכול להיות. אוקיי, אז יש לנו פה זה, 4 מה שעכשיו צריך מתכון. לקלחת הזאתי, כוס, סוכר, ניקח עכשיו כף. בעצם צריך למלא עוד חצי, כמה כאילו... לפי כמה הכמות שעשיתם בתפוח. אוקיי. ניקח כרגע ככה, כדי שנראה קודם כל כמה זה יצא. אוקיי. ככה. נשפוך את זה. נשפוך. עכשיו גם מים מהברז. חצי כוס. כמו הכמות של הסוכר, ככה זה גם שלה. מי שרוצה יכול להוסיף טיפונת קינמון. קינמון. טיפונת, באמת לא צריך המון. אוקיי. מה שבעצם לוקחים כף מעץ, כף מעץ, לא משנה כל כך. יש כף מעץ. בעצם צריך להציב עוד מים. עוד סוכר לדעתי. מים צריך פחות. כן, עוד סוכר בבקשה. זה בושות. כמה, איזה עד 5 דקות. 10 גג. במקרה של... עוד סוכר. להתחיל לערבב את זה עד שזה הופך בעצם להיות סמיך וגם איך נדע? וגם אפשר עוד טיפה קינמון. קינמון זה בגלל שזה תפוח, אז כאילו כדי שזה יראה כזה טעם מיוחד. באמת שזה מתכון קל. כל אחד יכול להכין אותו. אנחנו גם היינו במאסטר שף. תערו עם הגז. להתחיל לערבב, ועד שאתם רואים שמתקבלים בועות זה כבר סימן טוב. זה אומר שזה מתחמם. גם שזה מתחיל כבר להפוך לקרמלי. אני אראה לכם איך זה נראה. מכיוון שהסיר הוא קרמי, אז לא רואים את החום, אבל כן. הנה זה כבר, אני רואה את החום כבר, אני יכולה להגיד לך שאני רואה. אני לא, היא גדולה לי מהחיים. זה מבעבע, שזה טוב. זה אומר שזה מתחמם, אבל יש לי ככה טוב של הקינמון. הקינמון נצרך, מה טוב. אתם יכולים אפילו להכין ממוני. את יודעת מה זה? את יודעת מה זה? לא, זה פשוט צרפתי הזה. חשב צרפתי, זה מצרי. ממוני זה בעצם סויה, סוכר, קינמון, דלישוס. זאת שלי היה פעם במרחב, אבל זה בא בדורות. הנה, אני כבר מרגישה שזה סמיך. אוקיי. עוד דקה ככה? עוד דקה בערך. אתם יכולים אפילו להגביר את ה... שזה ייקח לכם פחות זמן. אנחנו טיפה נלמיך. אוקיי, זהו. שזה קרמל. בשביל ה... עוד טיפה. תראו את הסרטון, מה זה עוזר?
מעדן אם קרמל. יש לכם פשוט תפוח, סוכר שתמיד יש, ומים שתמיד יש, חייב להיות. זה כל המרכיבים הכי בסיסיים, אז כאילו, ולא חייב קינמון, אנחנו שמים את זה רק בשביל הטעם. בשביל שזה גם תפוח. ריח. קינמון לא הולך עם כל דבר טוב, אני כבר אומרת. רק עם פאי תפוחים נגיד. כל מה שעשוי בתפוחים זה בעצם עם שילוב מנצח. קינמון בעצם, וכמו שאתם יודעים תפוח, זה שילוב מנצח של החיים. הנה, את רואה חום? שזה לא יישרף. מכבים זה את לא הגז. טעים. מכבים את הגז. אני מכבה. טוב. וואו. נשטוף את זה. זה חוויה. חוויה מהחיים זה. וגם היום הספקנו לעשות מדריך לצמות. אוקיי, צלחת. שלישי. לא שלי. פשוט ניקח צלחת עמוקה. עמוקה. ויש קרמל. דקה, רק דקה. כן, זה זה. אוקיי. מה שבעצם נעשה, נשפוך. איזה קרמל על התפוחים שלנו. אוקיי. לא צריך את השאר. אוקיי, תראו איך זה נראה טעים. אמור להשאיר את זה לנקודות, שתדע שוקר. בגלל שזה, לא, זה לא קינמון. הסוכר, זה הקינמון, אני מבלבלה. אז התפוחים, עכשיו תראו, בשביל שזה יהיה באמת קרמלי, אתם פשוט טובלים את זה ככה, ואז התפוח כבר הופך להיות חם. אני גם אוכלת. כן, היא טבלה קודם כבר שהקרמל היה מוכן. אוי. איזה קינמון טעים. הנה ככה לטבול. יש לנו תפוחים טעימים. מה זה טעימים אבל? טעימים זה לא מילה. הנה מכל הצדדים, באמת, זה חשוב. לא אמור להיות ככה. אוקיי, אז לוקחים מזלג כדי לא להתלכלך. כמו בחלקים? זכויות תמורות. פשוט לוקחים מזלג כדי לא להתלכלך, וזהו. סיימנו. סוף שאני צועקת. נגיד חלקים זכויות תמורות. ביי.